שלום לכולם ולכולן. היום אנחנו נדבר על משפט הקיום והיחידות של פיקארד לינדלוף. אחד מהמשפטים החשובים והמכריעים ביותר בתיאוריה שיש לנו היום של משוואות דיפרנציאליות רגילות. המשפט מנוסח לעתים בצורה קצת שונה ממה שכתוב כאן על הלוח. אנחנו נעבור על הגרסה שכתובה כאן על הלוח, ובסוף המשפט אנחנו נציג עוד גרסה שבדרך כלל פוגשים אותה בקורס במשוואות דיפרנציאליות, רק שכאן אנחנו נתמקד יותר בהוכחה ולהבין קצת מאיפה מגיע המשפט הזה ולמה הוא נכון. אז בואו נעבור קצת על התנאים של המשפט. יש לנו איזושהי קבוצה ב-R2, קבוצה דו-מימדית. יש לנו נקודה בקבוצה שהיא נקודה פנימית, כן? כלומר לא נקודת שפה של הקבוצה. יש לנו איזושהי פונקציה שמוגדרת על הקבוצה הזאת, שידוע שהיא רציפה, והיא מקיימת עוד תנאי אחד קצת מוזר. התנאי הזה הוא תנאי ליפשיץ, אבל ביחס למשתנה y. מה זה אומר למעשה? בכל פעם שאנחנו לוקחים את הערך של הפונקציה f בנקודה, ובנקודה אחרת שיש להן את אותו ערך של x, אז בעצם אנחנו יכולים לחסום את הביטוי הזה מלמעלה על ידי איזשהו קבוע כפול ההפרש בין הערכים של y. זאת אומרת, אם ה-y'ים קרובים, הערך של f יהיה קרוב ללא תלות ב-x, ובמקרה כזה, לבעיית ההתחלה הזאת, y תג שווה ל-f של xy, כאשר f היא אותה f שמופיעה כאן. אם תנאי ההתחלה y ב-x0 שווה ל-y0, שזה תנאי התחלה שמגיע מהנקודה הזאת, אז לבעיה הזאת יש פתרון. הפתרון הזה גם יחיד, והוא מוגדר באיזשהו קטע קטן כלשהו סביב x0, כן? x0 פחות h, x0 ועוד h, קצת שמאלה, קצת ימינה, עבור איזשהו h שאנחנו נראה בהוכחה מה הקשר שלו לפונקציה ולבעיה. עכשיו, כדי להתחיל את ההוכחה, אנחנו בעצם נצטרך לחלק את הבעיה למספר שלבים, אבל לפני זה קצת אינטואיציה או קצת מוטיבציה, מאיפה ההוכחה המוזרה הזאת מגיעה. אז מה שאנחנו נעשה זה דבר כזה, אנחנו נתחיל באיזשהו זיהוי. הזיהוי אומר שאם y פתרון לבעיה, זאת אומרת, אם יש לנו פונקציה y שמקיימת את הבעיה הזאת באיזשהו קטע x0 פחות h, x0 ועוד h, אזי y של x אפשר לכתוב אותו בתור y ב-x0 ועוד האינטגרל מ-x0 עד x של y תג של t dt. כל מה שאנחנו עשינו כאן זה בעצם להשתמש בכלל לייבניץ. הרי אם y שלנו הוא פונקציה גזירה, אפילו גזירה ברציפות במקרה שלנו, אז האינטגרל על הנגזרת זה בעצם y בגבול העליון, פחות y בגבול התחתון, ורק העברנו אגפים. אז הדבר הזה הוא בסך הכל כלל לייבניץ, סטנדרטי לחלוטין. עכשיו, כדי להבין מה קורה בשלב הבא, אנחנו נשתמש בזה ש-y ב-x0 זה לא סתם נקודה, זה הערך y0, כי נתון לנו שזה פתרון למשוואה. אז יש לנו כאן y0, והדבר הבא שנעשה זה לכתוב את האינטגרל מ-x0 עד x, אבל לא של y תג, כי y תג שלנו הוא לא אחר מאשר f של x פסיק y. אז אנחנו נכתוב כאן f של t, y של t, dt. תשימו לב שאנחנו הראינו שאם y תג הוא פתרון של הבעיה הדיפרנציאלית, הבעיה הזאת של מדר שמופיע בלוח הראשון, אז הוא בעצם פתרון גם לבעיה הזאת שלפעמים קוראים לה בשם משוואה אינטגרלית. בדומה למשוואה דיפרנציאלית, שהשם שלה מגיע מתוך העובדה שבמשוואה מעורבות נגזרות, משוואה אינטגרלית היא משוואה שבה מופיעות פונקציות והאינטגרלים שלהם, או צוברות השטח שלהם. אז אנחנו ראינו כיוון אחד, אם y הוא פתרון של הבעיה הדיפרנציאלית, הוא פתרון גם של הבעיה האינטגרלית. הדבר המאוד מעניין הוא שלמעשה גם ההפך נכון. אז בואו נראה. גם ההפך נכון. מה זאת אומרת? נניח ש-y הוא פתרון רציף, אני לא דורש הרבה, אני לא דורש ממנו להיות גזיר, אני דורש ממנו להיות רק פתרון רציף למשוואה האינטגרלית.
אזי y גזיר. בואו נשתכנע למה y גזיר. y שלנו, אם הוא באמת פתרון למשוואה הזאת, הוא בעצם נתון בתור קבוע, ועוד אינטגרל או צוברת שטח של פונקציה רציפה. כי y רציף ו-f רציפה, אז ההרכבה שלהן תהיה גם כן ביטוי רציף. אז אנחנו יודעים מקורסי החדווה, כן? תוצאה מאוד בסיסית, המשפט היסודי של החשבון הדיפרנציאלי והאינטגרלי, אומר שברגע שיש לנו פונקציה רציפה, צוברת השטח של הגזירה. אז הפונקציה y שלנו, שנתונה ככה, גם היא גזירה. אז y בעצם פונקציה גזירה, וכן, אנחנו יודעים אפילו לחשב את הנגזרת שלה. y תג ב-x, בואו נגזור, הקבוע נעלם, וכאן זה גם חלק מהמשפט היסודי, כשאנחנו גוזרים צוברת שטח, אנחנו פשוט מציבים x לתוך הפרמטר שבתוך האינטגרל. אז y תג שווה ל-f של x פסיק y של x, אז y הוא בעצם פתרון של המדר. אבל יותר מזה, אם אנחנו נציב את y בנקודה x0 למשוואה שמופיעה כאן, אז אנחנו נקבל את y0 ועוד האינטגרל מ-x0 עד x0 של f, ואינטגרל מ-x0 עד x0 שווה בעצם ל-0, ולכן אנחנו נקבל את y0. במילים אחרות, גם הכיוון ההפוך נכון. אם y הוא פתרון של המשוואה האינטגרלית, אנחנו מקבלים במתנה שהוא גזיר, הוא מקיים את המדר, והוא מקיים את תנאי ההתחלה. ולכן, y פתרון גם לבעיה הדיפרנציאלית. אז הוא פתרון לבעיה הדיפרנציאלית. למה עשינו את כל זה? כן, זאת אולי הבחנה מעניינת, אבל לא ברור למה. מסתבר שבמקום להוכיח קיום ויחידות למשוואה כזאת, שזה כנראה קצת יותר קשה, ההוכחה של פיקארד-לינדלוף מסתמכת על להראות שיש פתרון יחיד דווקא למשוואה הזאת. וזאת הפתעה מאוד גדולה, שמסתבר שהמשוואה האינטגרלית מתנהגת הרבה יותר יפה והרבה יותר נוח לעבוד איתה מאשר עם המשוואה הדיפרנציאלית. אז כל ההוכחה שלנו בעצם תעסוק במשוואה הזאת ולא במשוואה הזאת. אבל אנחנו זוכרים שאם נראה שיש פתרון למשוואה הזאת, זה בעצם אוטומטית גם פתרון למשוואה הראשונה שהתחלנו איתה. אז אנחנו עוד רגע נמחק את הלוח. אנחנו נתחיל להתעסק בהוכחה, ואנחנו בעצם נתעסק רק במשוואה שמופיעה כאן מעכשיו. אז ככה, אנחנו סיכמנו שאנחנו עוסקים עכשיו רק במשוואה האינטגרלית הזאת, ומנסים להראות שיש לה פתרון באיזשהו קטע קטן סביב x0. והשלב הראשון, זה בעצם מה שיפתח את ההוכחה שלנו באופן פורמלי, זה בעצם להגדיר איזושהי סדרה של פונקציות, שאנחנו מאוד מאוד נקווה שיהיו דומות לאינטגרל שלנו, או למשוואה האינטגרלית שלנו, לפתרון בכל אופן למשוואה הזאת. אז איך אנחנו נעשה את זה? אנחנו נגדיר את סדרת הפונקציות הבאה. הסדרה שלנו, ההגדרה הבסיסית שלה היא מאוד מאוד פשוטה. הפונקציה הראשונה בסדרה, נקרא לה y0 של x, היא למעשה הקבוע y0, אותו y0 שמגיע מתנאי ההתחלה. הפונקציה הבאה בתור בעצם תנסה לקחת את המשוואה האינטגרלית הזאת וכמעט לקיים אותה. אנחנו לא יכולים להניח שאפשר לקיים אותה עדיין, אבל אנחנו יכולים לעשות את הטריק הזה. זאת אומרת, שימו לב, יש לנו כאן y1, היא בעצם הפונקציה y0 ועוד האינטגרל של ft, אבל לא y1, כי אחרת זו הגדרה מעגלית. אנחנו משתמשים בפונקציה הקודמת בסדרה, ואותה דוחפים לתוך f, ואז מבצעים את האינטגרל. כמובן שאם היה לי פה 1 ו-1, והייתי יודע שיש פונקציה כזאת, בעצם סיימתי את ההוכחה, כי זה פתרון למשוואה. אז אין לנו עדיין פתרון, אבל יש לנו סדרה כזאת שמנסה להתנהג כמו הפתרון.
אז באופן כללי אנחנו ממשיכים בצורה אינדוקטיבית ומקבלים ש-yn ועוד 1 של x זה יהיה הקבוע y0 ועוד האינטגרל מ-x0 עד x של f t yn של t, כלומר הפונקציה הקודמת בתור dt. בסדר? והדבר הזה כמובן מוגדר לכל n גדול מ-0. מה אנחנו נעשה? הסדרה הזאת של הפונקציות, אלה פונקציות שנקראות גם בשם איטרציות פיקארד. זה בעצם לקחת את המשוואה האינטגרלית שלנו ולהפוך אותה למעין מנוע שלוקח פונקציות שהן לאו דווקא פתרון ונותן לנו פונקציה אחרת בעזרתן שאמורה להיות קרובה יותר לפתרון. זה משהו שצריך להוכיח, זה לא מובן מאליו. אבל יש לנו את ההגדרה של הפונקציות האלה. מה שאנחנו נגיד לגביהן כרגע זה שמדובר בסדרה של פונקציות גזירות ברציפות. אוקיי, זה ברור, כי מדובר פה על קבוע, שהוא כמובן גזיר ברציפות, ועוד אינטגרל או צוברת שטח של פונקציה רציפה, אז הדבר הזה גם כן יהיה גזיר ברציפות. שוב, זה המשפט היסודי של החשבון הדיפרנציאלי והאינטגרלי. אז זה שלב א', זה בעצם להסביר מה אנחנו הולכים לעשות. טוב, המטרה, להוכיח שסדרת הפונקציות הזאת מתכנסת במידה שווה לפונקציה y כלשהי. פונקציה זו תהיה הפתרון הדרוש. Okay? זאת אומרת, רוב ההוכחה בעצם הולכת להתמקד בלבנות את הסדרה הזאת ולבנות את ה-h המתאים, ככה שהסדרה שנקבל תהיה סדרה מתכנסת במידה שווה בקטע x0 מינוס h, x0 פלוס h. מסתבר שברגע שנקבל את זה, החלק האחרון של ההוכחה, שבו אנחנו מוכיחים שזה באמת פתרון, קל מאוד וקצר מאוד. זה החלק הקשה. כאן מגיע שלב ב'. שלב ב', נדאג שהסדרה תישאר חסומה. הרי אנחנו עוד לא בחרנו את ה-h שלנו, וחלק מלבחור את h יהיה כדי שיתקיימו כל מיני תכונות רלוונטיות. אז התכונה הראשונה מסתבר זה שה-y1, y2, y3 לא ישתגעו יותר מדי, הן נשארו כלואות בתוך איזשהו מלבן, ואנחנו נעשה את זה ככה. אנחנו נשתמש בזה ש-x0, y0 היא נקודה פנימית. אם היא נקודה פנימית של d, ניתן לבחור איזה שהם a ו-b חיוביים, כך שאני אקרא למלבן הזה בשם r. אם אני מסתכל על המלבן של x0 מינוס a, x0 פלוס a, על y0 מינוס b, y0 פלוס b, אז להגיד ש-x0, y0 היא נקודה פנימית, אומר שאפשר לדאוג שהדבר הזה יהיה כולו בתוך המלבן שלנו D, בתוך הקבוצה D. R הוא מלבן, D הוא לא בהכרח מלבן, אבל הוא מכיל מלבן, וזה חלק מאוד מאוד חשוב. אם אני מסתכל על המלבן R, זאת קבוצה סגורה וחסומה. וכאן אנחנו משתמשים קצת בידע שלנו על פונקציות בשתי משתנים. אם יש לנו פונקציה רציפה בקבוצה סגורה וחסומה, קבוצה קומפקטית, אז הפונקציה שלנו תהיה חסומה, ואפשר לסמן את החסם שלה על ידי איזשהו m. אז אם הפונקציה שלנו רציפה ב-r, אז ב-r f רציפה, ולכן אפשר לחסום את f מלמעלה על ידי m כלשהו. בסדר? יש לנו איזשהו חסם, אפשר תמיד לבחור אותו גם להיות חיובי, שיחסום את הפונקציה. עכשיו, נניח
שאנחנו בוחרים מספר h, אנחנו עוד לא בוחרים אותו, אנחנו רק מציבים דרישות מסוימות לגבי אותו h. נניח שאנחנו בוחרים h שהוא יותר קטן גם מ-a וגם יותר קטן מ-b חלקי m, כש-m זה אותו חסם שהיה לנו קודם. כרגע זה נראה דרישה שהיא קרוצה ושלפתי מהכובע ולא ברור למה היא רלוונטית. אבל בואו נניח לרגע שזה נכון. אזי, בואו נסתכל מה אפשר להגיד על ההפרש בין הפונקציה הראשונה לבין הפונקציה ה-0 בסדרה, y1 פחות y0. לפי הגדרה, הדבר הזה שווה, יש לנו פה את הנוסחה, y0 זה כבר y0, אז y1 פחות y0 זה מקזז לי את y0, ואנחנו מקבלים אינטגרל מ-x0 עד x של f t y0 dt. מה שאנחנו נעשה עכשיו זה להגיד, אוקיי, f שלנו זאת פונקציה שנמצאת בתוך המלבן, ה-t וה-y0 נמצאים בתוך המלבן, אז אפשר לחסום את f מלמעלה על ידי m, ולקבל m כפול x פחות x0. כן, זה חסימה מאוד מאוד סטנדרטית של אינטגרלים, לקחת את המקסימום של הפונקציה כפול אורך הקטע. אבל אנחנו גם יודעים שהנקודות שאנחנו מסתכלים עליהן, בואו נשים את זה רגע כדגש, אנחנו נמצאים ב-x0 מינוס h, x0 פלוס h. אז המרחק של x מ-x0 לא יכול להיות יותר מ-h. זאת אומרת, הדבר הזה קטן מ-m כפול h. ואם תשימו לב, h שלנו קטנה יותר מ-b חלקי m, אז הדבר הזה יותר קטן מ-b. אז כל הסיפור וכל התהליך היה קודם כל שאנחנו נבחר משהו שנמצא בתוך מינוס AA, ולכן ה-H שלנו צריך להיות יותר קטן מהערך A הזה, הראשוני. זה צריך להיות תת קטע של זה. אבל בנוסף, אנחנו הגענו פה לאיזשהו חסם שתלוי ב-H וב-M, ומסתבר שמה שאנחנו באמת מחפשים, ואתם תראו את זה עכשיו באיטרציה הבאה, אנחנו רוצים שזה יהיה קטן מאיזשהו ביטוי קבוע שלא משתנה, ואפשר לדאוג שזה יהיה יותר קטן מ-b. אז זה מה שקיבלנו לגבי הפונקציה הראשונה. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נמחק לרגע את הלוח שם, אנחנו נשאיר עדיין את החלק הזה, ואנחנו נראה מה קורה כשמתחילים להגדיל את האינדקס כאן. מעולה. אז עכשיו אנחנו הראינו שהמרחק של y1 מ-y0 תמיד יותר קטן מ-b. בואו נראה מה אפשר להגיד על המרחק של האיברים הבאים, של הפונקציות הבאות. אז בואו נתחיל מ-y2. לא נעבוד עדיין קשה ולא נקפוץ למסקנות. בואו ניקח את y2 פחות y0. ושוב, אנחנו מקבלים שזה בעצם האינטגרל מ-x0 עד x של f של t y1 של t dt. זאת אומרת, שוב, ה-y2 שלנו הוא בעצם y0 ועוד האינטגרל, ולכן כשמחסרים את y0 מקבלים רק את האינטגרל. עכשיו תשימו לב, אנחנו הוכחנו שה-y1 שלנו, כן, y1, אני אכתוב את זה פה למטה כהערה, y1 שלנו, לא משנה באיזה ערך של t, תמיד יותר קטן, או המרחק שלו, מ-y0, תמיד נמצא בין מינוס b ל-b. במילים אחרות, גם כאן שני הפרמטרים בפנים תמיד שייכים למלבן r, כי ה-t מן הסתם נמצא בין x0 מינוס a ל-x0 פלוס a, זה מופיע פה בפני עצמו, כן? אבל y1 שלנו, זה בדיוק מה שהוכחנו קודם, הוא נמצא בין y0 ועוד b ל-y0 פחות b, אז f עדיין חסומה על ידי אותו m, ואנחנו בעצם מקבלים את אותו טריק שהיה לנו קודם. קטן יותר מ-m כפול אורך הקטע, ואת זה אנחנו יכולים לחסום על ידי b. אז הנה הטריק הגדול. מסתבר שעל ידי הבחירה החכמה הזאת של h, אנחנו יכולים למצוא קטע, כן, הקטע x0 מינוס h, x0 פלוס h, שתמיד ידאג שהמרחק של הפתרונות, לא משנה איזה, וכאן אנחנו ממשיכים באינדוקציה, המרחק בין הביטוי הזה לביטוי ההתחלתי תמיד יותר קטן מ-b. מסתבר שזה משהו שמאוד מאוד יעזור לנו עוד רגע עם שאר ההוכחה. אז בואו תראו. אז מכאן, באינדוקציה,
yn של x פחות y0 יותר קטן מ-b לכל n ולכל x ששייך לקטע שבחרנו. ובזה מסתיים השלב השני. אנחנו הראינו שאפשר לבחור את h, ככה שהסדרה שלנו תישאר חסומה, היא תישאר כל הזמן כלואה בתוך המלבן הזה שכאן. ואז אנחנו עוברים לשלב ג', הוכחת תנאי קושי. אנחנו עוד לא נתחיל את ההוכחה כאן, כי את תנאי קושי להתכנסות במידה שווה לא תמיד פוגשים בקורסי החדווה, בקורסי המדר. אז אני רוצה לעבור כאן על איזשהו תנאי מאוד ידוע, מאוד חשוב, שבעצם מאפשר לנו לענות על השאלה מתי סדרה בטוח מתכנסת במידה שווה, גם אם אני עוד לא יודע מה הגבול שלה אמור להיות. והתנאי אומר את הדבר הבא. אז הנה תנאי קושי. סדרה gn, אני משתמש כרגע באותיות אחרות כדי שאנחנו לא נתבלבל, סדרה gn מתכנסת במידה שווה לאיזושהי פונקציה g, אם ורק אם לכל אפסילון גדול מ-0 קיים איזשהו NTV, עד כאן זה ממש נראה כמו ההגדרה הרגילה של התכנסות במידה שווה, וזה נכון, זה באמת מאוד מאוד דומה. אבל כאן מגיע השוני, כך שלכל N שגדול מ-M שגדול מ-N, מתקיים שהמקסימום, או יותר נכון לכתוב, בואו נדגיש כי אני לא מניח כאן רציפות עדיין, מתקיים שהסופרמום בקטע I, ואנחנו לא הדגשנו, מתכנסת במידה שווה ל-G באיזשהו תחום I, אז אם לכל אפסילון קיים N, כך שלכל N גדול מ-M שגדול מ-N גדול, הסופרמום בקטע של Fn של Gn פחות Gm יהיה קטן מאפסילון. אז זה מאוד מאוד דומה להגדרה של התכנסות במידה שווה, אבל בעצם מה שזה אומר זה שכל עוד הסדרה של הפונקציות שלי נהיית יותר ויותר קרובה אחת לשנייה ככל שאין גדל, מובטח לי שהסדרה תתכנס במידה שווה למשהו. תשימו לב שלכאורה אין כאן אזכור עדיין ל-G, מסתבר שגם אם אין פה את G, אני יודע שהיא קיימת. אז זה תנאי מאוד חשוב, אנחנו נשתמש בו עוד רגע, ובעצם שלב ג' הוא להוכיח שהסדרה הזאת שלנו, סדרת האיטרציות שהגדרנו, מקיימת את התנאי הזה באיזשהו H קטן מספיק, ולכן יש לה גבול במידה שווה. אז שוב אנחנו נמחק את הלוח ואנחנו נעבור לחלק המרכזי של שלב ג'. מצוין. השלב הבא, אנחנו נרצה להוכיח שהסדרה שלנו yn, סדרת האיטרציות, מקיימת את תנאי קושי. כדי לעשות את זה אנחנו לא נתחיל מהמקרה הקשה של לדבר על yn פחות ym כלליים, אלא נדבר רק על שתי פונקציות עוקבות בסדרה yn ועוד אחד, yn. אז בואו נעריך את ההפרש yn ועוד 1 של x פחות yn של x. בהתחלה אנחנו נציב את זה לפי הגדרה, ומה שאנחנו נקבל זה את האינטגרל מ-x0 עד x של ft ynt פחות ft yn פחות 1t dt, ונסגור את הערך המוחלט. שימו לב ששני אלה מגיעים אחד מ-yn ועוד אחד, והשני מגיע מ-yn. התחום של האינטגרציה הוא תמיד אותו דבר. מצוין. מה שאנחנו נעשה הלאה, זה נחסום מלמעלה על ידי אי שוויון המשולש האינטגרלי, ונשים פה את הערך המוחלט בפנים. בצורה כזאת.
מה הייתה הפואנטה ולמה שנעשה דבר כזה? כי עכשיו אנחנו פוגשים בפעם הראשונה את התנאי המוזר והלא אינטואיטיבי שהיה לנו במשפט לגבי f. שימו לב שיש לנו כאן t ו-t, זאת אומרת את אותו פרמטר ראשון, אותו משתנה ראשון, ולכן הביטוי הזה יהיה יותר קטן לפי התכונה של f מההפרש של ה-y כפול איזשהו קבוע k. yn של t פחות yn פחות 1 של t dt. החסם האחרון, לפני שנגיע לטריק שמתחבא כאן, כן, היה פה קצת טריקים, אבל כאן מגיעה השורה התחתונה. אנחנו עושים חסם אחד אחרון. אם אני מוציא מפה את המקסימום של הפונקציה הזאת, אז אנחנו נקבל k, h, כפול המקסימום בקטע x0 מינוס h, x0 פלוס h, של yn פחות yn פחות 1. מאיפה הגענו לזה? ה-k כמובן יצא החוצה. המקסימום, אם יש לי אינטגרל של פונקציה, אז האינטגרל תמיד יותר קטן מהמקסימום של אותה פונקציה, כפול אורך הקטע, שאף פעם לא יכול להיות יותר גדול מ-h. כי אנחנו מדברים, שוב, אולי נדגיש את זה, רק על x'ים שנמצאים בקטע x0 מינוס h, x0 פלוס h, המרחק שלהם מ-x0, אורך הקטע פה, לא יכול להיות יותר גדול מ-h. יופי. אז מה אנחנו הולכים לעשות? הביטוי הזה והביטוי הזה, יש פה איזשהו קשר שהוא מרגיש אינדוקטיבי, הוא מרגיש שאפשר להמשיך איתו עוד ולהפוך את זה ל-yn פחות 1 ו-yn פחות 2. יש פה איזשהו טריק אינדוקטיבי קלאסי שצץ במתמטיקה. אבל מה שאנחנו באמת נרצה לעשות זה להפוך את הביטוי הזה למאוד קטן, כי אנחנו נרצה שהמקסימומים האלה, ההפרשים האלה, יהיו מאוד מאוד קטנים. ומסתבר שלא צריך להגיד משהו יותר מדי מסובך, אנחנו נבחר מראש את h להיות יותר קטן מהמינימום, אז קודם כל היה לנו את a, זה כבר מקודם, יש לנו את b חלקי m, שגם זה היה מקודם, מה שאנחנו נרצה לעשות זה ש-h יהיה יותר קטן מ-1 חלקי 2k. כי בצורה כזאת, הביטוי שנקבל עכשיו כאן, יהיה חצי כפול המקסימום של yn פחות yn פחות 1 בקטע x0 מינוס h, x0 פלוס h. יופי. למעשה, אנחנו די סיימנו את החלק הקשה של שלב ג', יש עוד מה לעשות, שלב ג' הוא באמת השלב המסובך יותר של ההוכחה, אבל אנחנו כן רואים פה כבר שהמרחק בין הפונקציות הולך להיות קטן יותר מהמרחק של הפונקציות הקודמות בסדרה, וזה כבר אינדיקציה שאנחנו עלינו פה על איזושהי טכניקה טובה ועל כיוון טוב להוכחה. אז מה אנחנו נעשה עכשיו? נמחק כמובן את הלוח, ואז אנחנו נמשיך את התהליך הזה באינדוקציה, ונראה שהוא מוביל אותנו באמת למה שאנחנו רצינו לעשות. יופי. מה שאנחנו צריכים זה את זה ואת זה. עכשיו שימו לב שאפשר בעצם לשכתב את האי שוויון הזה בצורה קצת יותר טובה, הרי אם ההפרש הזה בכל x יותר קטן מחצי כפול מקסימום, אז גם הערך המקסימלי של ה-x יקיים את זה. זאת אומרת, אני טוען שמכאן נובע שהמקסימום בקטע, שאנחנו נקרא לו מעכשיו IH, כדי שיהיה לנו קצת פחות כתיבה, המקסימום של yn ועוד 1 פחות yn, קטן או שווה מחצי המקסימום באותו IH של yn פחות yn פחות 1. אז יש לנו כאן איזשהו קשר, יחס רקורסיבי כזה שהולך אחורה, ואנחנו יכולים להמשיך באינדוקציה כדי להסיק שאפשר להמשיך בתהליך ולקבל את התוצאה המשמעותית הבאה. אנחנו נקריא אותה עכשיו. 1 חלקי 2 בחזקת n, שזה אומר שאני הפעלתי את האי שוויון הזה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, עד שאני הגעתי כאן ל-y1 פחות y0, ושם אני עוצר.
אבל הדבר הכל כך יפה שקורה כאן הוא שהביטוי הזה הוא ביטוי קבוע, הוא כבר לא תלוי ב-n יותר, וכל התלות ב-n נמצאת בתוך המספר הזה שאני יודע לעבוד איתו, ואני גם יודע שהוא דועך ל-0 מאוד מהר, וזה מה שיוביל אותנו להוכחה. אז עכשיו בואו נראה את הפאנץ', את החלק האחרון של שלב ג' שאכן מדובר בסדרת קושי. אז בואו נבחר איזשהו n גדול, כך ש 1 חלקי 2 בחזקת n פחות 1 קטן מאפסילון. שימו לב שכשרואים בהוכחה במתמטיקה איזושהי בחירה כזאת שהיא נראית שלופה מהכובע, בדרך כלל זה אומר שהיה אפשר לעשות את זה בלי הבחירה הזאת בהתחלה ובדיעבד להצדיק אותה. אז אנחנו כבר מקבלים הוכחה מוגמרת, אז כרגע עדיף פשוט לסמוך על זה שהפרמטר הזה יעשה בדיוק את מה שצריך. כמובן שאפשר לכל אפסילון לבחור n כזה, כי הסדרה הזאת שואפת ל-0, תמיד אפשר לדאוג שהיא תהיה קטנה מאפסילון. אז בחרנו איזשהו n כזה, ואז אנחנו נזהה שלכל n שגדול מ-m וגדול מ-n גדול, בואו נתחיל את החסימה שלנו. יש לנו כאן את yn פחות ym מקסימום. בואו נכתוב את זה בצורה מסודרת רגע. המקסימום בקטע IH של yn פחות ym, אפשר לכתוב אותו גם בצורה המתחכמת הבאה, על ידי אי שוויון המשולש, מהמקסימום על IH של yn פחות yn פחות 1 ועוד yn פחות 1 פחות yn פחות 2 ועוד ועוד ועוד. זאת אומרת, אני כל פעם מחסיר את האיבר הבא בתור, מחסיר ואז מוסיף, מחסיר ואז מוסיף, כשבסוף אנחנו נשארים עם ym ועוד 1 פחות ym וערך מוחלט. עכשיו, כשזה כתוב בצורה הזאת, אנחנו מדברים על שוויון, לא על אי שוויון, אבל בדרך כלל כשנכתב ביטוי בצורה הזאת, אנחנו יודעים שמגיע פה אי שוויון המשולש, ולכן אנחנו נוסיף אותו כבר עכשיו ונקבל אי שוויון. יופי. עכשיו, לכל אחד מהביטויים שמופיעים כאן, יש לנו נוסחה שמקשרת בין ההפרש הזה לבין ההפרש של y1 פחות y0. אז בואו נראה איך זה נראה. זה יותר קטן מהמקסימום ב-IH של, יש לנו כאן y1 פחות y0, ואז בסוגריים אנחנו מתחילים להציב את כל הקבועים האלה שצצים פה. זה נותן לנו 1 חלקי 2 ב-n פחות 1, האיבר הבא נותן לנו 1 חלקי 2 ב-n פחות 2, והאיבר האחרון הזה נותן לנו 1 חלקי 2 בחזקת m. עוד פעם, הדגש הוא שכאן יש לנו ביטוי שהוא קבוע, הוא לא תלוי ב-n יותר, וכאן יש לנו איזשהו ביטוי שתלוי ב-n'ים שלנו, אבל הוא הולך להיות מאוד מאוד קטן, וזה מה שאנחנו נראה עכשיו. איך אנחנו נעשה את זה? אנחנו נעשה עוד שלב אחד, אנחנו נעשה את זה פה בכתב קצת יותר קטן, מדובר פה על המקסימום בקטע IH של y1 פחות y0, ואז אני מוציא מכאן את 1 חלקי 2 בחזקת m כגורם משותף, ומה שנותר לי זה 1 ועוד חצי ועוד, ומה שאני אעשה, אני אפילו אגזים ואני אוסיף מ-1 חלקי 2 בחזקת m עד לפה, זה כמות סופית של איברים, אני מוסיף את כל האיברים עד אינסוף. כן, אז יש לנו פה את 1 חלקי 2 ב-n, וזה ממשיך. זאת אומרת, אני בוודאי הגדלתי את הביטוי. זה החלק החשוב. עכשיו, מפאת חוסר מקום, אנחנו נמחק לרגע כאן את הלוח, אנחנו נסיים את החישוב שלנו שם, אבל פה אנחנו כבר די סיימנו. וגם אם אתם לא רואים את זה, אתן עדיין לא רואות את זה, זה ממש ממש הסוף. אז אנחנו נמחק את הלוח ונמשיך. נהדר. אז בואו נראה מה יש לנו שם. יש לנו פה קבוע, יש לנו פה איזשהו גורם משותף שהוצאנו החוצה, וכאן יש לנו סכום של סדרה הנדסית אינסופית, הוא סכום ידוע, אנחנו יודעים בדיוק למה הוא מתכנס למספר 2.
אז משם אנחנו בעצם מקבלים את 1 חלקי 2 בחזקת m פחות 1. ה-m פחות 1 זה בגלל שזה שווה ל-2 וזה יצמצם לנו פה את המכנה, כפול המקסימום בקטע IH של y1 פחות y0. עכשיו, כזכור, הביטוי הזה בוודאי יותר גדול, יותר קטן, מ-1 חלקי 2 בחזקת n גדול פחות 1, כפול אותו מקסימום. הרי ה-n הגדול שלנו הוא יותר קטן, אני מקטין את המכנה ולכן מגדיל את השבר. יש לנו את הביטוי הזה ב-IH, ודבר הזה יותר קטן מאפסילון. y1 פחות y0. ונדגיש שוב שהביטוי שיש לנו כאן הוא קבוע. וכמו בכל הוכחה מתמטית, כשאנחנו מקבלים קבוע כפול אפסילון, זה טוב כמו לבחור אפסילון. בדיעבד, יכלנו לבחור שהביטוי הזה יותר קטן מאפסילון חלקי המקסימום הזה, והיינו מקבלים פשוט את אפסילון. כן, זאת בחירה שיכלנו לעשות מראש. זה לא מספיק חשוב כדי להתעכב על זה. יופי. אז אנחנו הראינו, לכן yn סדרת קושי, והיא תתכנס במידה שווה לאיזושהי פונקציה y. וזה מסיים את שלב ג' של ההוכחה. אנחנו נכנסים לשלב ד'. שלב ד' הוא כבר הרבה יותר נחמד. המטרה שלו היא להראות שה-y הזה באמת מקיים את המשוואה האינטגרלית, ולכן גם את המשוואה הדיפרנציאלית. ויש עוד שלב 5 שהוא סוג של שורה אחת, שזה להוכיח את היחידות של הפתרון בקטע. אז בואו נתחיל משלב ד'. קבלת הפתרון. והשלב מתחיל ככה. קודם כל, הפונקציה y הזאת, שהיא הגבול של הסדרה yn, ולא סתם גבול, אלא גבול במידה שווה, אז הפונקציה הזאת היא פונקציה רציפה. משפט ידוע בעולם של סדרות פונקציות, הוא שאם הסדרה שלי, סדרה של פונקציות רציפות, והיא מתכנסת במידה שווה לאיזושהי פונקציה, פונקציית הגבול גם היא תהיה רציפה. אז y שלנו רציפה. בנוסף, הפונקציה f של t, yn של t, שזאת כבר פונקציה קצת יותר מוזרה, מסתבר שגם היא, זאת אומרת, זה לא בדיוק פונקציה, אלא סדרה של הפונקציות האלה, מתכנסת במידה שווה לפונקציה f של t פסיק y. בואו נוכיח את זה, ההוכחה של זה היא מאוד מאוד קצרה. אם אנחנו נסתכל על ההפרש f של ty של t, שזה פונקציית הגבול, כן, בקטע IH, פחות f של tyn של t, אז אנחנו משתמשים פה שוב בתכונה המוזרה הזאת של f, שברגע שיש פה t ופה t, הדבר הזה יותר קטן מk פעמים המקסימום של y פחות yn. כן? זאת אומרת, פחות מההפרש בין הפרמטר השני. והסדרה y פחות yn שואפת ל-0, כי זאת התכנסות במידה שווה, ולכן גם הביטוי הזה שואף ל-0 כאשר n שואף לאינסוף. יופי. בואו נראה איך בשורה אחת אנחנו מקבלים את הפתרון. לכן, הפונקציה y שלנו בנקודה t, היא מתקבלת קודם כל בתור הגבול n שואף לאינסוף של y n ועוד 1 של t. כן, אם y הוא הגבול של yn, אז ברור שהוא גם הגבול של yn ועוד 1, אנחנו פשוט מתחילים איבר אחד קדימה. אז הדבר הזה נכון. עכשיו אנחנו משתמשים בזה ש-yn ועוד 1 זה בעצם y0,
ועוד האינטגרל מ-x0 עד x של f של t, yn של t. ועכשיו אנחנו משתמשים בתוצאה שמופיעה שורה למעלה. אמרנו שהסדרה הזאת מתכנסת במידה שווה לסדרה הזאת, ולכן הגבול שמופיע כאן ניתן להכנסה לתוך האינטגרל. זה משפט של סדרות פונקציות. על התכנסות במידה שווה של סדרה אינטגרבילית, הגבול נכנס לתוך האינטגרל, וקיבלנו y0 ועוד האינטגרל מ-x0 עד x של f t פסיק y של t. במילים אחרות, אם אנחנו נסתכל על האגף השמאלי ביותר ועל האגף הימני ביותר, סיימנו. קיבלנו פתרון למשוואה האינטגרלית ולכן גם למשוואה הדיפרנציאלית. זה מסיים את שלב ד'. השלב האחרון, ושוב, כמובטח הוא יהיה בערך שורה אחת, אבל אנחנו בכל מקרה נמחק לרגע את הלוח ונעבוד איתו, זה להוכיח שהפתרון שלנו הוא יחיד. אז בואו נראה איך זה קורה. יופי. אז כמובטח אנחנו צריכים להראות יחידות של הפתרון. מה שאנחנו נעשה כדי להראות את זה, אנחנו נניח ש-y טילדה זה איזשהו פתרון נוסף לבעיה. ומה שאנחנו נעשה זה נסתכל על ההפרש בקטע IH של y פחות y טילדה. המטרה, אם אנחנו רוצים להראות ש-y ו-y טילדה חייבים להיות אותו דבר בדיוק, הייתי מאוד רוצה להראות שהמקסימום הזה שווה ל-0. בואו נראה איך זה קורה. הדבר הראשון זה שאנחנו יודעים ש-y ו-y טילדה הם פתרונות למשוואה האינטגרלית, ולכן אנחנו מקבלים פה את המקסימום IH של האינטגרל מ-x0 עד x של f ty פחות f ty טילדה dt. ובעצם שוב קורה פה אותו דבר. יש לנו כאן f עם t, f עם t, אז ההפרש הזה יהיה יותר קטן מ-k כפול האינטגרל של הערך המוחלט, בואו נכתוב את זה רגע בצורה מפורשת, המקסימום ב-IH של האינטגרל מ-x0 עד x של y פחות y טילדה. ומה שאנחנו יכולים לעשות זה להגיד, אוקיי, הדבר הזה יותר קטן מהמקסימום של ההפרש הזה, כפול המקסימום של אורך הקטע. או במילים אחרות, זה יותר קטן מ-k כפול h כפול המקסימום בקטע של y פחות y טילדה. אבל בחרנו את h לא סתם. בחרנו את h ככה שהמכפלה הזאת יותר קטנה מחצי. אז הדבר הזה יותר קטן ממחצית המקסימום ב-IH של y פחות y טילדה. ועכשיו נשאלת השאלה איך זה יכול להיות. מתי מספר, כי שני הדברים האלה הם מספרים, מתי מספר יותר קטן ממחצית עצמו, זה לא יכול לקרות אלא אם כן המקסימום הזה הוא 0. וכאן כמובן יש שוויון חלש לכאורה, כן? אבל זה לא משנה כי הדבר הזה לא יכול להיות יותר קטן ממחצית הדבר הזה, אלא אם כן זה שווה ל-0, ומשם אנחנו מקבלים ש-y חייב להיות אותו דבר כמו y טילדה. כי הערך של ההפרש ביניהם לא יותר גדול מ-0, אז זה אומר שבכל נקודה y שווה ל-y טילדה. וזה בעצם מסיים גם את היחידות. ובעצם את כל המשפט. עכשיו, המעבר האחרון, שהוא לא בעצם ממש ההוכחה של המשפט, זה להראות הקלה מסוימת בתנאים. להראות משהו קצת יותר נפוץ, כי לבדוק את התנאי עם ה-K הזה זה די קשה. אז אנחנו נדבר עכשיו על איך אפשר למצוא תנאי אחר, שממנו זה נובע בכל מקרה, ויותר קל לבדוק אותו. אז עכשיו, אנחנו נדבר על מקרה פרטי של המשפט. וזה עובד ככה. נניח ש-U ב-R2 קבוצה פתוחה ותהה x0 y0 איזושהי נקודה ב-U. נניח
ש-f רציפה, והנגזרת החלקית שלה לפי y רציפה. אוקיי? זה כל מה שאנחנו צריכים להניח, ש-f רציפה ותוספת שהיא לא טריוויאלית, אבל עדיין יחסית קל לבדוק אותה, הרבה יותר מאשר הקבוע k הזה, שהנגזרת של f לפי y רציפה. אזי לבעיה הדיפרנציאלית, y תג שווה ל-f של xy, y ב-x0 שווה ל-y0, יש פתרון יחיד בקטע מהצורה x0 מינוס h, x0 ועוד h. זה הנוסח שבדרך כלל מקובל לתת אותו בקורסי המדר, זה הנוסח הכללי יותר למעשה, ובואו נראה למה זה גורר את זה בממש שורה קצרה. אז פתרון, או הוכחה. נמחק את זה בצורה מסודרת. הוכחה. נבחר, כמו קודם, איזשהו מלבן R y0 מינוס b, y0 פלוס b, שמוכל בקבוצה U. מה אנחנו עושים עכשיו? אנחנו נזהה ש-f והנגזרת של f לפי y רציפות, ולכן הנגזרת של f לפי y חסומה ב-r על ידי איזשהו מספר k. אז כל הטריק הגדול כאן הוא שבעצם ליד אותה נקודה x0, y0, כשהנגזרת שלי לפי y רציפה, אז היא בעצם גם חסומה ליד אותה נקודה. ובמקרה זה, אם אנחנו נסתכל על f של xy פחות f של xy2, על שתי נקודות בתוך המלבן הזה, בעצם מתקיימים התנאים של משפט לגרנג'. משפט לגרנג' לפי המשתנה y. אם אני חושב על הפונקציה עם x קבוע ו-y משתנה, זה בעצם משפט לגרנג', ויש לנו כאן את הנגזרת של f לפי y באיזושהי נקודה, כפול y פחות y2, אבל כזכור הנגזרת הזאת חסומה על ידי k, ולכן אנחנו בעצם מקבלים בדיוק את התנאי של המשפט המקורי. כן? יש לנו כאן את אותו תנאי ליפשיץ ביחס למשתנה y. ולכן סיימנו את ההוכחה. למה לבעיה עדיין יש פתרון יחיד? כי במלבן הזה, סביב x0, y0, מתקיימים התנאים של המשפט המקורי, ולכן יש פתרון יחיד לבעיה באיזשהו קטע. כן? עם איזשהו h חיובי. וזה כל מה שחשוב. ישנם עוד גרסאות של המשפטים, יש משפטים שבהם מוכיחים רק יחידות, יש משפטים שמוכיחים את המשפט קיום לתחום מצורה מאוד מאוד ספציפית, ואפשר לדון גם בזה. אבל בעצם המשפט הזה הוא המשפט היסודי ביותר והשימושי ביותר שפוגשים בקורסים של המשוואות הדיפרנציאליות, והוא בעצם פותח לנו הרבה מהתיאוריה הרחבה יותר, שאנחנו נפגוש גם בהמשך. אז זהו, אני מקווה שההוכחה הזאת הייתה בסך הכל בסדר, זה נכון שהיא מאוד ארוכה, אבל היא משתמשת פה בטכניקות מאוד מאוד יפות ומאוד מאוד חשובות, וזהו, אני מקווה שבסוף היא הובנה כראוי.